אז מה קורה חברים? כאן דניאל בעוד ניטור חדש ומטורף של פורטנייט, והיום אני הולך לעשות משחק ברנק. בואו נתחיל. אני מקווה שתירשמו לערוץ ותיתנו לייק לסרטון. אז אנחנו ברנק, כפי שאתם רואים אני ברנק הזה. אולי נעלה לרנק השני של זה אם אני לא טועה, אני לא זוכר איך קוראים לזה. בואו נשים רדי. מי שלא יודע, אני חוסך לבטל פס הבא, כאילו שמעתי של מרוול, אבל אני חוסך, יש לי בינתיים 500 V-Bucks. אני צריך לעשות את זה, ואז יהיה לי פה 600, ואז פה יהיה לי... וזהו, יהיה לי 600 מפה. ואז אם אני לא טועה, בבטל פס הבא של המרוול יהיה לי מספיק V-Bucks אם אני לא טועה. אז יאללה, בואו נמשיך בינתיים. כפי שאתם יודעים שזה יוטיובר שראיתי בסרטונים של אנשים הסבירו עליו על שיטות כאלה. אז יש לו שיטות כאלה שהוא כל עונה מגיע לאנריל בלי לעשות כלום כמעט, הוא הולך לעבודה, מתחיל את המשחק, נוחת במקום, יושב, מתחבא, עושה לוט ככה. אז יש לי שיטה עכשיו גם כזאתי ממש דומה. כן, וגם רציתי לעשות לנו סרטון, יצאו שתי נשקים חדשים, וטעיתי על מה שאני אגיד, סליחה, את הנשק שנמצא על הרכבים מאוד שטעיתי, כי חשבתי שהוציאו את זה ישר על ההתחלה, אז טעיתי, ואני מצטער על כך. אז יאללה, אנחנו נעשה גם את שתי הנשקים החדשים ככה שתראו אותם, ובואו נתחיל בינתיים. אנחנו צריכים לנחות כאן בדיוק כדי שאנחנו נעשה שם עלות, ואז נעבור לפה, ואז נרד ללמטה פה נראה לי, כפה, ונזכור את הבוט, כאילו אם אני לא טועה זה נותן גם כדורים. אז בינתיים בואו נתקדם טיפה לזה, לפצל של זאוס. כן, הולך להיות עונה של מרוול אם אני לא טועה, כי ראיתי במפה את הלוחות הסולאריים האלה שסטארק שם, וכי זה שיגר לו את האי עונה של מרוול פעם, זה שיגר לו את האי שלו. אז יש הרבה אומרים שהולך להיות עונת מרוול, אז אני ממש מצפה לזה, אני ממש אוהב מרוול. אם הייתי מראה לכם כמה אני אוהב מרוול, אני אראה לכם אולי, אתם באמת הייתם מאמינים לי. יש לי פה מלא פופים של מרוול בחדר, של ספיידר מן, יש פה מלא, יש לי של ונום, של קרנט, כאילו, יש לי מלא כאילו. אז בואו נמשיך בינתיים. נחתנו, רואים, כפי שאתם רואים אף אחד לא נחת איתנו, זה טוב ממש. יש שם עוד טבע, אוקיי. מה? חבר'ה, זה פעם ראשונה שאני מגלה איתכם שיש פה ופה טבע. אז אני בחיים לא ראיתי את זה, האמת. אני תכף אראה לכם איפה אני נחתתי, רק הנה, השגנו על ההתחלה את הנשק החדש ולג'נדרי. אוקיי, יש לנו לוט בינתיים, אנחנו ניקח את הלוט הזה, רק נשים חביות. נשתה את הפיק שילד, את המיניז, ניקח את הניינטרו, צריכים את זה. יש לנו בינתיים אחלה לוט, יש פה קומות, אנחנו לא ניקח אותו. אנחנו ניקח את הקוקולה לשים שילדים. כאילו, בוא נלך לתיבה. יש לנו את הנשק החדש בכחול, ניקח את זה. בואי, יש לנו בינתיים לוט טוב. עכשיו מה שצריך לעשות, תראו, אנחנו הולכים לשמה,
רק בוא נבדוק שאין שם אנשים. אני חושב שאין. אין שם אנשים. אנחנו כאילו עולים על הלאנצ'פד. תשים למעלה שמה. במהירויות. ואז יורדים ללכת לשם לסקור את הבוט. יש פה תיבה. אני אסביר לכם גם למה לא לקחתי את התיבות שם, כי אני מהר רוצה לזכור את הבוט שיעזור לנו. בגלל זה. תרשמו בתגובות לאיזה כיתה אתם עולים. אני עולה ל-A. תרשמו בתגובות לאיזה כיתה אתם עולים. אני אשמח לדעת. רק בוא נקווה שלא קנו אותו כבר. לא קנו אותו. אוקיי, עכשיו אני שם לב שיש פה גם בן אדם. לא. הופה, הוא מת. אוקיי, הרגנו אותו, חבר'ה. ניקח את הגיטרה במקום הניינטרו. אנחנו צריכים גם מאץ. זה לא שמתי לב שצריך. יש לנו קיל ראשון בינתיים. יאה. אנחנו צריכים הרבה מאץ. יש פה פיסטול. רגע חבר'ה, נחצוף כאן עצים כי אנחנו צריכים. בוא נראה. יש לנו לוט. טוב. לא נראה בהם כי אני לא רוצה להסתכסך איתם או משהו, אז פשוט מעדיף שלא נלך עליהם, וזה הקטע. וואו, תסתכלו את זה, זה לא רכב שלי, זה רכב של בן אדם, אבל תסתכלו את הפול שוס שהרכב עושה. כנס. כי יש פה בן אדם. שנייה. הופה. והוא מת. כן. כנס לרכב. נו. אנחנו לא ניתן לו לברוח. פוצץ את הרכב. הוא
אחי, איפה הוא אבל, חבר'ה? אנחנו נשבור את הבניות כאילו, להפיל, לראות איפה הוא. הנה. לוקח. אוקיי, הוא מת. אנחנו נברח. וואי, יש לי איזה מזל שהבוט הזה מביא חיים. יאללה. רק לשתבק של. יפה, אנחנו על פול חיים. בוא נעוף מפה. יאללה, שייכנס הבוט הזה. יש שם יריות. אנחנו נלך אליהם, כי זה קרוב. ווייטו. וואי, חבר'ה, ווייטו כלום HP. אם אני הורג אותו אני מטורף. יופי. חייב לברוח בו. וואי, הגיטרה הזאת שבורה. לא הרגו לי את הבוט. מסכן. היה צעיר מדי בשביל למות. הופה, שהיה בו. כן, זה לא כל כך חוכמה שפרצתי אותו. לא נורא. אם עליתי, יאללה בוא נראה. במקום 16 זה טוב. עשינו 4 קילים טוב שלי. עלינו. אוקיי, עלינו הרבה. טוב, ולחבר'ה זה הסרטון להיום. אם נהנתם תרשמו ותיתנו לייק ויאללה.